המדענים מייחסים את המאובנים לעשרות מיליוני שנים, מאות מיליוני שנים. התברר היום שזה בכלל לא נכון. ישנם ממצאים בעולם שמוכיחים שההתאבנות הזו הייתה מאז המבול במהירות עצומה. פיליפ קורי, מומחה בינלאומי לדינוזאורים מהמוזיאון המלכותי טירל בקנדה, כתב ב-1996 בספרו משך הזמן שלוקח לעצם להפוך למאובנת אינו קבוע כלל. אם הסביבה עשירה במינרלים, התהליך עשוי להתרחש מהר. בימינו, עצמות טריות שנופלות לתוך מעיינות מים מינרליים מתאבנות תוך כמה שבועות. זה פלא עצום, תפנית בתפיסה המדעית. ובאמת המלבים, שחי לפני 150 שנה, כותב בביאורו לתורה על הפסוק וימחו מן הארץ. רק מהארץ נמחו, אבל באדמה הם נשארו. כי על ידי שטף המים הובלו הפגרים לתוך העמקים, ורובם נבלעו בעמקי תהום אשר האדמה פצתה את פיה מעומק תהום רבה, עד שבצאת נוח מן התיבה לא מצא שום רושם מפגרי בעלי החיים ועצמות הענקים ובעלי החיים הגדולים שהיו קודם המבול. ואז כל זה נהיה מאובן במשך כמה אלפי שנים. ועדות השם נאמנה מחכימת פתי להשיב דבר לחכמי הגיאולוגיה שחופרים בעמקי האדמה ומוצאים עצמות גדולות מהענקים ובעלי חיים הגדולים שנאבדו מן הארץ ואינם עוד מימי המבול וכו'. מסביר את הדברים שהכל מתבהר באופן נפלא. אגב, רואים בהרים גבוהים במקומות שאין ים בסביבה, מצאו שהמאובנים של קונכיות, מאובנים של יצורי ים, ולא מבינים איך הדג הזה הגיע לראש ההר. אבל על פי המבול זה מובן.